הערב בעזרת השם ננסה להיכנס רק לתוך הסיפורי מעשיות שרבנו גילה, סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. זה היה בשנת תקס"ו בקיץ, אחרי שהבן של רבנו הקדוש הסתלק. היה לרבנו בן, היו לו שני בנים, אחד נפטר מאוד צעיר ואחד נפטר בגיל 3, קראו לו שלמה אפרים. ש... באומן, לא? מה? קבור באומן. באומן? רק רבנו קבור באומן. לא יודע, לקחו טיפה... אין לי מושג, רבנו, שהילדים נפטרו, היו, היה בברסלב. הוא לא גר באומן עדיין. אף אחד לא חשב על אומן בכלל. לא יודע, אותנו שם, אני אראים כל מיני דברים. בטח מי שרוצה להריח עליך הקשר. כמה שילמת בשביל לראות את המקום הזה? כן, הם מצאו, הגויים שם מצאו פטנט, קח אותך לפה, אגר אותך לשם, וממציאים דברים. ככה, חברים. טוב, לא יודע, לא יודע. איפה שהשמיר, איפה שם איזה נכד? שם בית העלמין של... כן, זה בית העלמין החדש. שם רבי אברהם בר מנחם נמצא. איך יכול להיות הנכד? לא יודע. בכל אופן, שנפטר הילד הזה, אז רבנו אמר, עכשיו נתחיל לספר מעשיות. ואז באותה שנה, בראש השנה, הוא גילה תורה סמך, שעכשיו נתחיל להיכנס אליה קצת, והוא התחיל לספר את המעשה של הבת מלך שנבדה. המעשה מעבדת בת מלך, שזה המעשייה הראשונה מכל הסיפורי מעשיות, שזה ההקדמה לסיפורי מעשיות, גם בתורה סמך, שנורא בראש השנה מיד אחרי זה, וגם הסיפור מעשה הזה, של עבדת בת מלך. התורה סמך, נעבור עליה ככה בקיצור, כדי שיהיה לנו רקע על מה... לאן הדברים מכוונים. אז אומר רבנו, דע שיש שבילי התורה, שיש בהם התבוננות גדול מאוד. שאי אפשר לבוא להתבוננות הזאת כי מדי השירות. אז יש התבוננות בתורה, התבוננות עליונה מאוד, גבוהה מאוד, שצריך בשביל זה לזכות להשירות גדולה מאוד. אפילו כל עון דה אלמה הוא אומר, כדי להגיע להתבוננות הזו. ולהשירות הזו, בעוד בית הוא אומר, על ידי בכלל תיקוני עתיק. על ידי תיקוני עתיק, שזה להאריך את ימיו ושנותיו, שאדם יאריך את ימיו. כי אומר רבנו, כי כל יום ויום במקום שמתחיל אצל כל אחד, בוודאי בתחילה הוא קצר. כשאדם רק קם מהשינה, היום שלו מאוד מאוד קצר. אנו שבתחילת היום קשה עליו מאוד העבודה, שצריך לעשות באותו היום, כגון להתפלל וללמוד וכיוצא. הפתיחה היא קשה, קשה לו מאוד בכלל להרים את עצמו, להוציא את עצמו מהבית, ללכת לבית כנסת, אחר כך להתפלל, הכל הולך קשה. ועל כן, היום בתחילתו הוא קצר. כי צריך להתחיל מעט מעט, באמת ככה זה הולך, כי העבודה של אתמול, מה שאתמול ועבד את השם, ושלשום, והכל כבר עלה למעלה. כבר היום שהוא קם, הוא מתחיל עכשיו לקראת יום חדש, כל מה שהוא עשה עד עכשיו כבר התרומם, והוא עומד עכשיו מול המערכה בכוחות מועטים מאוד. כי צריך להתחיל מעט מעט, לכן צריך להתחיל מעט מעט, לא להיבהל ממה שעובר לפני, איך אני אעמוד וכל זה, להתחיל מעט מעט, ואחר כך מתרחב והולך בעבודתו, ולאט לאט הוא מברך איזה ברכה, הוא טוב במקווה, מתחיל את התפילה, לאט לאט זה מתרחב. וצריך האדם לראות, להגדיל ולהרחיב, ולהאריך כל שעה ושעה שבא אחר כך, להגדילה ולהרחיבה בתוספות קדושה. לכן כשבא היום השני, היא הולך ומתרחב, תוספות קדושה יתרה, ככה כל יום להוסיף ולהוסיף, להמשיך עליו, זה נקרא תיקוני עתיק, אריכות ימי. שעל ידי זה הוא זוכה לעשירות, שממנו יוכל לקבל את ההתבוננות הזו, העמוקה שיש בתורה. ואיך זוכים להאריך את ימיו ושנותיו? ובחינת זקן, דיינו להרחיב ולהאריך ימיו ותוספות קדושה בכל פעם, הוא על ידי יראה. צריך לזה יראה. יראה היא הכוח שנותן, שמפעיל את הבן אדם להתגבר ולהרחיב את ימיו ולהיראה איך זוכים. זה הרבה הוא דיבר פה על העניין של היראה, לא נכנס לזה עכשיו בכלל. העריכות זה ממש דף שלם בעניין היראה. והתגלות היראה על ידי פקידת הכרות. כאשר נפקדות הכרות, מתגלה היראה. חיל כיולדה, ככה רבנו מביא פה בהמשך. חיל כיולדה, חיל היראה היא כמו הקמה הולדה. כמה שיותר הכרות נפקדות, יותר היראה מתגלה. ו... חילקה יולדה, היא פקידות הכרות, כל אישה נקראת הכרה, עד שהיא יולדת לידה ראשונה, גם הלידה הראשונה של כל אישה זה דבר קשה, לכן בכל נוטל פי שניים, שהלידה הראשונה היא קשה, אחר כך הלידות אחרות והבאות יותר בקלות, אז הלידה הראשונה היא קשה, וכשנולד הוולד יוצאים עם הדמים, והיראה, תוק חופי הדינים שהיו עצורים עדיין, יוצאים החוצה, מתגלים ומתגלה היראה, וזה להגיע לפקוד הכרות, איך פוקדים הכרות? על ידי שמעוררים לאדם משנתם. בשביל לפקוד הכרות צריך לעורר בן אדם משנתן. אחר כך בהמשך הוא מסביר מה הקשר בין זה וזה, מה הקשר בין האנשים שמתעוררים מהשינה לבין פקידות הכרות. אבל לכל פנים, פקידות הכרות אנחנו צריכים בשביל לגלות את היראה, ואת היראה צריכים בשביל אריכות ימים, כדי שקבל בתוכו את השירות, להתבוננות הזו שבתורה.
ולעורר אנשים משנתם, מסביר רבנו שיש כמה מן השינה. כי יש בני אדם שישנים את ימיהם. יש אנשים שהם ישנים. ישנים את ימיהם, אף שנדמה לעולם שהם עובדים את השם ועוסקים בתורה ובתפילה, כלפי חוץ, הכל בסדר אצלם, אנשים טובים. אף על פי כן, כל עבודתם אליהם, להשם יתברך נחת מהם. העבודה הזו היא לא, היא, היא, לא, היא לא מוסיפה למעלה שום דבר, כי נשאר כל עבודתם למטה. בגלל שהם ישנים, כל העבודה נשאר למטה, זה הכל בעולם הזה. ואין יכול להתרומם ולהתעלות למעלה. זה לא פועל שום דבר למעלה, בעולמות עליונים, ששם העיקר. אומרת, אתה לא לעבוד בכלל. חס וחלילה. עוד מעט נראה. אבל אני בטוח שכל מה שאני עושה לא עולה למעלה. זה טוב מאוד. טוב מאוד שאתה יודע את זה. אבל בוא נראה עכשיו, כל השיעור הזה, מטרתו לדעת מה לעשות, כדי להתעורר מהשינה. כי הסיפורים מעשיות, אמר רבנו, זה בא לעורר מהשינה. עוד מעט אנחנו נגיע לזה, רק אני רוצה להכין את הרקע, שנדע פה על מה מדובר. כי כל נקודה ונקודה בתורה הזו שייכת לנושא. על כל פנים, יש אנשים כאלה, אחר כך הוא מספר מרחוני המעגל, שהיה גדול הדור, חוני המעגל. והוא התפלא תמיד, האם יש בן אדם שיכול לישון, שאפשר ליפול, יכול ליפול מ-70 פנים לתורה, בן אדם שיכול לישון 70 שנה, יכול להיות כזה דבר שבן אדם ישן כל החיים שלו? אז הוא ראה איזה, סיפור, לא יודעים להיכנס לזה היום. אחד שנוטע חרובים, דיבר איתו, וזה קרה לו מה שקרה לו, פתאום הוא תפס, הוא ישן 70 שנה. שהוא בעצמו, כל השנים שהיה גדול הדור, הוא הבין שהוא בעצם ישן. אותו היה שם אחד שעורר אותו, בכלל שבגמרא לא מזכירה את השם שלו, לא יודעים מי הוא, זה צדיקים גדולים ועצומים שעוסקים בעבודות האלה. והם בדרך כלל לא מפורסמים, מה שמפורסמים זה אנשים שבאמת לוקחים על עצמם את הבירור של ההלכה ואת העבודה של אבל את העבודות האלה, הפנימיות העמוקות, זה צדיקים נסתרים, גם דוד המלך היה צריך להיות כזה, דוד המלך לא היה צריך להיות בכלל מלך, עד שתהיה גאולה היה צריך להישאר בצד. רק ששאול היה צריך להיות מלך, אחרי שכבר קיבלו אותו, היה צריך להיות כל ימיו מלך. מה דוד היה עושה? הם חכה. הם חכה, הוא לא צריך, רק מפריע לו. זה שהוא מתגלה זה רק מפריע לו. אז יש כאלה צדיקים נעלמים, שמה שכל הצדיקים המפורסמים, הם אלה שמחזיקים את הדור, אלה שמחזיקים את העם, אלה שמודדים, הם מחזקים לכל אחד, מטפלים בבעיות, עוזרים לכל אחד במה שצריך. אבל את העבודות הפנימיות, העמוקות, האמיתיות, באמת אנחנו לא יודעים מי עושה את זה. יש צדיקים נסתרים, נעלמים לגמרי, משרים לשם, מסתובבים ביערות, אנחנו לא יודעים את השם שלהם, לא מכירים אותם. על כל פנים, יש אנשים שישנים את ימיהם, אפילו שמתפללים ולומדים, אף על פי כן, כל העבודה שלהם היא למטה. וכשהעבודה היא עם שכל, כשמשימים בחיות, שתוכל לעלות, אם הם מתעוררים מהשנה, כי עיקר השנה, הוא אומר פה, זה השכל. השכל ישן. הבן אדם עצמו הוא ער, הגוף שלו הוא ער, השכל שלו ישן, הוא לא קולט, כי שכל, תמיד שאנחנו מדברים על שכל, בכל התורה, מדובר בשכל הפנימי, בשכל העליון, כי השכל הטכני שמסתדר, זה גם לגוי יש, גם גוי, אז הוא יכול להמציא חמצאות ולתכנן תוכניות, יש לו שכל טכני חזק, זה לא משנה, הוא לא ישן אף פעם, זה השכל של העולם הזה. אבל השכל הפנימי שרואה שיש השם בעולם, ושהוא מבחין בין טוב לרע, הדבר הזה, השכל הזה, הוא ישן, אותו צריך לעורר. ועכשיו, איך מעוררים את השכל של הבן אדם? איך מעוררים את הבן אדם שהשכל שלו יראה שיש השם בעולם, ופתאום הוא יבין איפה הוא נמצא, ויראה מול מה הוא עומד, ואיזה בירורים הוא עוד צריך לעשות. אדם יכול לחשוב שהכל בסדר איתו, שהוא יודע שפה ושם יש דברים שגם גלוי לה, אפילו השכל הטכני מבין שזה לא טוב, ולא נכון, אבל באמת איפה הבן אדם נמצא, הוא לא יודע, בכלל הוא לא מעלה על דעתו. רבנו אמר שאצל החסידים יש שתי טעויות. שתי טעויות נפוצות אצל החסידים. טעות אחת, מה שהחסידים טועים ברבי שלהם. שהם חושבים שהוא במדרגה גדולה, מופלא כמו משה רבנו, ובאמת הוא צדיק, אבל הוא לא כזה גדול כמו שהם חושבים. זה טעות אחת. וטעות שנייה, זה הטעות שהרבי טועה בחסידים. שהוא יודע שהחסידים שלו הם לא היה, אבל הוא לא יודע איפה הם באמת מונחים. ואצלנו, אומר רבנו, אין את שתי הטעויות האלה. אצלנו, אתם, לעולם לא תדעו מי אני, ואני יודע בדיוק מי אתם. אז הנקודה, השכל הזה, הוא יודע שני דברים, הוא יודע גדולת השם, הוא יודע איפה הוא מונח. שני הדברים, וזה צריך לעורר את הבן אדם, שידע, שיקלוט, שלבבו יבין, ושיבין, פנראה בעיניו, ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין ושב. זה הרבי מביא את הפסוק הזה בתורה ו', ובלכתות תפילות שם, תפילה ו', רבי נתן מסביר שמה זה פנראה בעיניו, באוזניו ישמע ולבבו יבין. הוא אומר, פנראה בעיניו את גדולת הבורא יתברך, ואיפה הוא מונח, וישמע באוזניו. העיקר זה לראות גדולת השם, ששם בעולם, והוא מלא רחמים, ואין לו להתבלבל, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו
בשביל להביא אותנו לתיקון. ומצד שני, לדעת איפה אני באמת נמצא, כדי שאני אדע לבקש ולשאוף ולהתחנן לקדוש ברוך הוא, שבאמת יעזור לי להתגבר על מה שצריך להגיע לתיקון. כל זה תלוי בהתעוררות השינה. אבל הבעיה הגדולה שאי אפשר לעורר את הבן אדם אם הוא לא מתעורר לבד. חייב להתעורר לבד, זה אומר בהמשך. וצריך לעוררו משנתו, ואי אפשר לעוררו, כי אם שמתעורר מעצמו. חייב הבן אדם להתעורר מעצמו. אז אם הוא חייב להתעורר מעצמו, אז מה צריך לעורר אותו? אומר רבנו שאם רק הוא היה עומד לבד, זה לא היה עוזר. כי צריך התעוררות דלתת, אמנם צריך שהוא יתעורר מעצמו. רק שמתעורר מעצמו, אם לא היו מעוררים אותו, היה נשאר ישן יותר. אדם כשהוא מתעורר מעצמו ולא בא מישהו ומאיר לו ומעורר אותו, הוא רואה מול מה הוא עומד, הוא ישר חוזר חזרה, הוא לא הולך לישון, הוא ישר חוזר בחזרה, מתהפך לצד השני, נכנס לשינה יותר עמוקה מקודם. זה לא פשוט להתעורר מהשינה, זה דבר קשה, זה דבר מפחיד. זה אדם רואה איפה הוא מונח, הוא לא רוצה לראות את זה, הוא לא רוצה בשום אופן לראות את זה. רק אם יראו לו בבת האדם, דולת השם, שיש לו תקווה, אז הוא כן היה מוכן. לכן צריך את הצדיק שיעמוד עליו ויעורר אותו כשהוא מתעורר. רק כן צריך תכף שמתעורר, להראות לו פניו, זאת אומרת את השכל שלו, להראות לו את השכל שלו, את הדעת האמיתית שלו, ולהלביש אותו. גם כן צריך להלביש את הדעת הזאת שמהירים לו בפניו שנסלק ממנו בשעת שינה. צריך לסלק לו את זה, להלביש לו את זה באופן שהוא יוכל לקבל את זה, יש לזה שלוש סיבות. כשרוצים להראות לו את פניו, לרוב משנתו, צריכים להלביש לו את הפנים בסיפורי מעשיות. זה נקרא להלביש לו את הפנים, את השכל שלו, לא לגלות לו את השכל בממש, כי הוא עוד ישן, הוא רק עכשיו יתעורר, הוא לא יכול לקבל את השכל ישר. צריך להלביש לו את השכל בסיפורי מעשיות, כי יש 70 פנים לתורה. יש 70 פנים לתורה מבחינת 70 שנים. ה-70 פנים נקראים 70 שנים, כי כל אחד משונה מחברו. משונה מחברו, הוא מסביר פה, הבאתי ביור הליקוט, אם יש פה הסבר אחד, זה דבר שכזה לא כל כך מכירים את זה, שה-70 פנים הם לא זה לצד זה. כי אנחנו רואים פנים, אני יודע מה, למשהו יש 4 פנים, אז יש לו 4 צדדים, קוראים זה 4 פנים, פה זה לא ככה. פה זה לא פנים לצדדים, זה פנים למעלה מפנים. כך הוא אומר, איך אני נמצא את זה בזאת השם? הנה, כאן. הלשון שלו קשה, אני לא יודע אם אני אקרא את זה, לא רק נקודה אחת. נגיד את זה, תשמעו מה שם הוא ממש אומר, ונראה בזאת השם שנוכל להבין. הוא אומר, בדבר המעשיות, שיזכיר בתורה הזאת, יש לבאר קצת. כנראה מדברי מאורנת זה שכל מעשה הייתה במקום שהייתה. רבי נתן, בהקדמה של הסיפורי מעשיות, הוא אומר שכל מעשה הייתה במקום שהייתה. בהקדמה הוא אומר את זה. ההקדמה זה דבר חשוב ללמוד הקדמות. כשצדיק כותב הקדמה לספר שלו, הוא כאילו אומר לך, תשמע, לפני שאתה לומד, יש לי משהו להגיד לך. לפני שאתה מתחיל, אני רוצה להקדים לך איזה דברים. אז הרבה פעמים יש בהקדמה מפתחות ודברים מאוד חשובים שצריך לדעת אותם. הנה, קודם שסיפר מעשה ראשונה שבספר הזה, שזה המעשה שעליו אנחנו מדברים עכשיו. ענה ואמר בסיפורי המעשיות שהעולם מספרים, יש בהם נסתרות הרבה ודברים גבוהים מאוד. כי יש הרבה מעשיות שהעולם מספרים, שהגדות שכולם אוהבים, מספרים את זה לילדים, הברווזון המכוער, ועמי ותמי, כל מיני סיפורים. הוא אומר, רבנו אומר, זה לא סתם סיפורים. יש בזה נסתרות ודברים גבוהים מאוד. אך שנתקלקלו המעשיות, כי חסר מהם הרבה, וגם התבלבלו, ואינם מספרים אותם כסדר. כי מה ששייך לי בתחילה, מספרים בסוף, וכן להפך, וכיוצא בזה. כיוון שהמספרים לא יודעים את הסוד, הגיע להם המעשה באיזשהו אופן, ואת הסוד שבהם לא יודעים, אז כל אחד מהם מייפה את זה, משנה את זה, איך שנראה לו, ומאבדים את העיקר. אבל באמת יש במעשיות שמספרים מהעולם דברים נעלמים, גבוהים מאוד. והבעל שם טוב זה צוקה לא היה יכול על ידי סיפור מעשה לייחד ייחודים. כשהיה רואה שנתקלקלו צינורות עליונים ולא היה באפשר לתקן אותם על ידי תפילה, היה מתקנם ביחדם על ידי סיפור מעשה. ועוד דיבר רבנו זל בעניין זה, ואחר כך התחיל לספר מעשה שבדף הסמוך. זה המעשה של בת מלך שנעבדה, ואמר בדרך סיפרתי מעשה וכו'. ודע שהמעשיות שסיפר רבנו, רובם ככולם למעשיות חדשות לגמרי, שלא נשמעו מעולם. המעשיות האלה זה לא שהוא לקח מעשיות שסיפרו עליהם וסידר אותם, זה מעשיות חדשות שאף אחד לא עלה עליהם מעולם. רק הוא בעצמו סיפרה מליבו ודעתו הקדושה, כפי ההשגה העליונה שהשיג ברוח קודשו, שהיה מלביש אותה ההשגה באותה המעשה. אז רבנו השיג מה שהוא השיג, עלה לאן שעלה בהתבוננות שדיברנו עליה בהתחלה, שהתבוננות כזו גדולה בתורה, הוא היה משיג בהתבוננות הזו השגות אדירות, ולהוריד את זה, לספר את זה לנו, הוא הלביש את ההשגה הזו בתוך המעשה. והמעשה בעצמה היא מראה נוראה והשגה עליונה מאוד, שהשיג וראה במקום שראה.
זאת אומרת, המקום ששם מתרחשות המעשיות האלה, אי אפשר להגיד עליהם כלום, חוץ מאשר זה, שהשיג וראה במקום שראה, זה באיזשהו מקום, באיזשהו מקום, גבוה גבוה. אז הוא אומר פה, אולי כדאי לדעת את זה, וגם לפעמים הוא היה מספר מעשיות עם המעשיות שמספרים מהעולם. לפעמים באמת רבנו לוקח סיפור שהעולם סיפרו, והיה מלביש בו את ההשגות שלו, אבל הוסיף בהם הרבה, והחליף ותיקן הסדר, עד שנשתנה סיפור המעשה לגמרי, ממה שהעולם מספרים. אבל לא נכתבו בזה הספר, זה הסיפורי מעשיות, מאלו המעשיות, מאלה שרבנו שיפץ אותם, מאלו לא נכתבו, כי הם אחת או שתיים. ושאר כל המעשיות הן חדשות לגמרי שלא נשמעו מעולם. אז בדבר המעשיות שהזכיר בתורה הזאת, שלבר קצת מהנראה עם דברי מעולם, זה שכל מעשה נעשה במקום, הייתה במקום שהייתה, כפי המובן מובהר בדרך כלל. הוא אומר רבי אברהם ברב נחמן פה בביור הליקוטים, לפי הכלל שאנחנו יודעים אותו, הוא אומר מספרי התיקונים, מהזוהר הקדוש, מדברי האריזל, שהארץ וכל אשר עליה בפרטי פרטיות, כאן העולם הזה, האדמה הזו עם כל מה שעליה, כל המדינות וכל הבניינים וכל ההתרחשויות, כל מה שנעשה בפרטי פרטיות אצל כל אחד ואחד וכל פרט ופרט בחיים שלו, קומת העולם והנפש והשנה שבה גם בבני אדם, גם במקומות של כל אחד ואחד וגם הזמן, מצוינים ומסומנים לפרטי פרטיות צבא השמיים, הרוחניים והשכליים, ממידות ואותיות התורה שבעולם העליון שעליה. אומר, כל מה שנעשה פה על הארץ, הכל זה רק סימן, איזה ציון, איזה גילוי של בדיוק אותו דבר שמתרחש בעולם של למעלה מזה. שנשתלשל מאיתו, ובאמת זה מתרחש למעלה. ואחר כך זה יורד לפה. שאנחנו רואים את זה בעולם הזה שקורה משהו, שפתאום איזה מלך עולה, פתאום נהיה איזה מלחמה, פתאום מגיע שפע, כל הדברים שקורים, בעצם זה קורה למעלה קודם. אחר כך זה יורד אל העולם הזה וקורה גם פה. אז ושכן גם הם, וגם מה שקורה למעלה, כסימנים ורמזים יחשבו לפרטי צבא הרוחניים והשכליים שבשמי השמיים, בעולם העליון יותר. באמת מה שקורה בעולם העליון, זה רק סימנים למה שקורה בעולם העליון עוד יותר, שבאמת שמה זה קורה. ורק אחר כך זה יורד לעולם שמתחת, ואחר כך יורד לפה, וכן למעלה, עד מספר ה-70, שבגוף פני התורה, יש פה 70, זה נקרא 70 פנים לתורה. כל פנים זה עולם חדש לגמרי, שכל העולם שמתחתיו אפס לעומתו. וזה עולה מאוד לעולם, ועוד על 70 פנים, זה למעלה מזה, ועד גבורת הדרת פני הזקן, למעלה 70 פנים, זה התיקוני עתיק, זה הדרת פני הזקן, שקנה ועלה גם בשורשיהם שבשנים הקדמוניות. השנים הקדמוניות זה למעלה מ-70 פנים לתורה. זה אחרי ה-70 השתלשלויות האלה, למעלה מכולם, אלה הסיפורי מעשיות. וכל פרטי וסיפורי הבריאה בפשיטות ובנגלה שבתורה. תן לי נקרא את כל זה. טוב, לא נכן, עד כאן, זה מה שחשוב על כל פנים לכאן, לעניין ה-70 פנים, ולעניין הסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. עכשיו, אז הוא אומר פה רבינו, שכשאדם מתעורר עכשיו מהשינה, צריך להלביש לו את הפנים, את השכל שלו, בסיפורי מעשיות, כדי שיוכל להתעורר מהשינה, כי אחרת הוא יחזור לישון. ולמה צריך להלביש לו את הפנים? יש שלוש סיבות. אז זה מה שאומר, ה-70 פנים נקראים 70 שנים, למה? כי כל אחד משונה מחברו. מה זה משונה? משונה לגמרי. כמו שהעולם הזה שונה מעולם הגלגלים שלמעלה, זה לגמרי שונה. מה שמתרחש שם, אין שם את כל מה שיש כאן. יש לזה ציור אחר לגמרי, ולמעלה מזה לגמרי ציור אחר. בכל עולם יש לזה הלבשה אחרת לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז גם ב-70 שנים זה 70 פנים לגמרי. לכן הם נקראים 70 שנים, כי הם משונים אחד מהשני. וצריכים להלביש את הפנים דווקא מחמת שלושה טעמים. אחד, כי כמו שמרפאים את העיוור, צריכים לסוגרו שלא יראה את האור פתאום. וצריכים לצמצם לו את האור. ברגע שמרפאים אדם שהיה עיוור, ופותחים לו את העיניים שיוכל לראות, והניתוח הצליח, הוא רק חבוש בתחבושות, לא מורדים לו את התחבושות מיד. לאט לאט מרגילים אותו לאור קצת, לאור חלש, לאור יותר חזק. לאט לאט מרגילים את העיניים שלו לאור, כדי שלא יסרף, כדי שלא יזיק לו מה שיראה פתאום. כמו כן לזה שהיה בשינה ובחושך זמן רב, כשרוצים להראות לו את פנה ולעוררו, צריכים להלביש לו את הפנים בסיפורי מעשיות. השכל הזה שהוא צריך לזה, הרי הפנים שלו זה השכל שלו, הוא הסביר את זה מקודם, אז להכניס לו את השכל, להעיר לו את השכל פתאום, הוא לא יוכל לקבל את זה, השכל הזה יסנבר אותו, ישרוף אותו. צריך להלביש לו את זה מעט מעט, שהוא יבין את זה במשלים, בסיפורים, ולאט לאט לאט הוא יקלוט מה מדברים איתו, אבל אי אפשר במעט אחת, כי הוא לא יוכל לעמוד בזה. כמו שאמרו האחים ליוסף, שהוא אמר להם, אני יוסף, הם תפסו במעט אחת את כל מה שעבר. כי כל הזמן עליהם תמיעות וקושיות לגבי מה שהגוי הזה, המצרי הזה, המשנה של המלך פרו, מה הוא עושה איתם כל הסיבובים, כל הגניבה של הכסף, כל הדברים המשונים שגם לא הבינו מה שקורה, הם ניסו להבין, הם העלו השערות, אבל הם לא תפסו, להבין שזה יוסף לא עלה על דעתם בדמיון הכי פרוע שלהם, ואם אומר להם את זה מיד, שהוא אמר להם את זה, אפילו אחרי כל ההכנות הם מתו, פרחה נשמתם, זה לא יכול לסבול את האמת הזו מול הפנים.
לא היה לו כוח להחיות אותם, אבל אי אפשר כל בן אדם להעמיד אותו ולהחיות אותו, אז צריך להלביש לו את השכל שלו בסיפורי מעשיות, כדי שהוא יוכל להבין לאט לאט מה מתכוונים, מה רוצים לומר לו, עד שהוא באמת יוכל לראות. ודבר שני, שצריך להלביש לו את ה... להלביש לו את השכל בסיפורי מעשיות, זה מחמת שלא יתאחזו החיצונים בו, כי החיצונים ברגע שהוא יאיר באור חדש, ישר יקפצו עליו. כל אותם הקליפות שהם אוהבים אור, הם מחפשים אור, ברגע שהוא יקבל את האור הזה, הוא יצטרך להילחם עליו, והוא עדיין ישן, הוא רק עכשיו מתעורר, לא יהיה לו כוח לזה. ודבר שלישי, כי החיצונים האוחזים בו, כבר יש חיצונים שכן אוחזים בו, חוץ מאלה שצריכים להתקיפו אותו עכשיו, יש כאלה שכבר תפסו אותו, כי איפה הוא ישן, אצלם הוא ישן, אז אלה שתפסו אותו כבר לא יניחו אותו לצאת. אם הם יראו שמהירים בו, הם לא ייתנו לו לצאת, הם יסגרו אותו. על כן צריך להלביש את פניו כדי לשנותו, שלא יהיו מכירים בו, הם פשוט מעלימים לו את השכל, כדי שהם לא יבינו שהוא תופס משהו, שנפתחים לו העיניים, ואז הם מניחים אותו לצאת, כי הם חושבים שיוצא מקליפה אחת לקליפה שנייה, הם לא מבינים שיוצא לחירות. אז זה הסיבה של להלביש לו את הפנים. אז עכשיו שוב נחזור ככה לסיכום קטן של התורה כולה, שיש התבוננות בתורה שצריך לזה עשירות, לעשירות גדול, שאת העשירות הזו מקבלים רק על ידי שמעריכים את ימיו ושנותיו, שלזה זה זוכים על ידי יראה. אז היראה מניעה את כל המעשה, את כל המהלך הזה. היראת השם היא מפעילה את הבן אדם שיעריך את ימיו, ואז הוא יוכל לקבל את העשירות, שעדיין יקבל את ההתבוננות, שיהיה את העומק הכי גבוה שבתורה. אבל את היראה עצמה, איך זוכים, יש תהליך נפרד, מקביל לזה למטה, שהוא בא לעורר את היראה, וזה על ידי שעל ידי פקידת הקרות, שזה נעשה על ידי שמאירים בני אדם משנתם. שעדיין לא הגענו לקשר בין זה, איך זה שבן אדם מתעורר מהשינה, איך זה פקידת הקאות, מה זה נוגע לזה, זה יתברר רק בהמשך. אבל זה מה שאנחנו יודעים עד עכשיו, שפקידת הקאות, שזה התגלות היראה הכי לכיולדה, זה נעשה על ידי שמורים לאדם משנתם, ולעורר אותם משנתם, אנחנו רואים שזה בעיה קשה, כי א' כל יום בן אדם ישן, בן אדם ישן, הוא לא יודע שהוא ישן, זה הבעיה הכי גדולה. שבן אדם שישן הוא חושב שהוא ער, הוא חולם חלום, הוא יש לו חלום מפחיד, אז הוא פוחד, הוא מתמלא זהה, הוא בטוח שזה באמת, עד שהוא מתעורר, הוא אומר, זה היה חלום, אבל מה שהוא ישן, הוא בטוח שהוא ער. זה הטבע של השינה, אבל בן אדם שתופס שהוא ישן, ורוצה להתעורר מהשינה, ומתעורר מעצמו, צריך לעורר אותו. עכשיו לעורר אותו זה קשה, כי אפשר להעיר לו את האור, צריך להלביש לו בסיפורי מעשיות. עכשיו, את הסיפורי מעשיות האלה, יש שני סוגים של סיפורי מעשיות. יש שני סוגים, ככה אומר פה רבנו. יש סיפורי מעשיות שהם נקראים בקרב שנים. ככה, זה הולך על הפסוק בחבקוק. בחבקוק, בפרק ג' כתוב, השם פה הולכה בקרב שנים חייהו. זה אולי נקרא נפתח חבקוק. יש פה תנך, אני לא יודע איפה תחפש. תנך. חבקוק, תרי עשר. האם זה דומה לנתן בו עיניו ועשרתם על עצמות? יש לזה קשר? כן, כן. רבנו מסביר, בליקוטי מוהר"ן, שמה זה נתן בו עיניו? הוא נותן בבן אדם את עיניו של הצדיק. ואז הבן אדם רואה פתאום מי הוא, מה הוא מונח ישר, הוא מקבל דום לב על המקום. הוא פשוט מתפרק, ברגע שהוא רואה מי הוא. זה בדיוק זה, זה בדיוק זה. רק פה, הוא לא רוצה להפוך אותו לגן של הצרמות. אז הוא מלביש לו את העיניים, לאט, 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 שיתרואר לבד, ויתחול לאט, לאט הוא מבין מי הוא, לאט, לאט הוא יכול לתפוס את זה. ממצא שנבין שהשם גדול, שהוא ידע שכשהוא יראה מי הוא, זה שזה לא, אין ייאוש. שבאמת הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו, ורוצה לעזור לו. אז זה צריך להיות במקביל, גם גדולת השם, להכיר גדולת השם, וגם לדעת מי הוא באמת, איפה הוא נמצא. ובחבקוק, זה תפילה, תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות, פרק ג'. תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות, על שגיונות. מה זה שגיונות? הוא אומר התרגום, רש"י אומר כתרגומו. שגיונות, תשמעו מה שהוא מתרגם, רבי יונתן בן עוזיאל. צלות עד יצא לי חבקוק נביאה, כד יתגלה אלה שהתגלה לו על ארכה דיהב לרשיעיה. על העריכות אפיים שהקדוש ברוך הוא מעריך להרשעים. דאם יתובון לאורייתא בלבב שלים, שאם הם יחזרו לתורה בלב שלם, ישתביק להון. אז הקדוש ברוך הוא יכפר להם. ויהון כל חובי הון, דחבו קדמו, יהא כשלותא, יהפכו כל העבירות שהם עברו לפניו, יהפכו לשגגו, זה שגיונות. תפילה חבקוק הנביא על שגיונות, שהתגלה לו הסוד שהקדוש ברוך הוא ממתין לרשעים. אז הוא אומר, השם, שמעתי שימך יראתי. שמעתי שימך יראתי, השם פועלך בקרב שנים, חייהו, בקרב שנים תודיע, ברוגז רחם תזכור. התפילה חבקוק זה נביא שבלי רש"י אפשר להבין כלום, מה שהוא מדבר. המילים, ממש, מילה לא קשורה לחברתה, אבל...
פה מה שהוא מסביר, שם שמעתי שימחה יראתי, מה זה שמעתי שימחה? אומר, אשר מעולם, שנפרעת תמיד ממחיסיך, ואת הרשע הזה אתה סובל. אז אומר, שמעתי שימחה, שמעתי שכל, עד עכשיו, עד הדור הזה, שהיה נבוכד נצר, עד הדור הזה, כל רשע שפגע בישראל, אתה הכרת אותו מיד. ממש לא המתנת לו הרבה זמן. שמעתי שימחה יראתי, אמרתי, איך נשתנית מידת הדין באבון ישראל? אבל זה נבוכד נצר, שלמה המלך שבנה את בית המקדש מלך 40 שנה. כך הוא מסביר מעריקרא, אין פה מעריקרא. הנה, יש פה מעריקרא. אז שלמה המלך שבנה בית המקדש מלך 40 שנה, ונבוכד נצר הרשע שהחריב אותו מולך 45 שנה. אז איך זה יכול להיות? איפה המידה הקודמת, הישנה, שהיית נפרע ברשעים מיד? והיינו רואים את הישועה מיד. אז אומר, השם, שמעתי שמחה יראתי, נבלתי, מה קרה פה? עכשיו אתה מעריך להרשעים, אתה נותן להם זמן. בקרב שנים, השם פולחה בקרב שנים חייהו. על זה, זה רבנו מביא פה את הרשי הזה. פולחה בקרב שנים חייהו, פולחה הראשון שהיית נפרע לנו מאויבנו, בקרב שני הצרה שאנו שרועים בה, חייהו. כלומר, עוררהו, תעורר את השכל הזה, והשיבהו, ובקרב שנים הללו תודיעו. שאיך שאתה מתנהג פעם, פועלך הראשון שהיית נפרע לנו מאויבנו בקרב שני הצרה, שעוד בתוך הצרה היינו רואים נקמה באויבים, והם היו נופלים בישועה לישראל, אז חייהו, תחזיר את זה. אנחנו כבר לא יכולים לסבול, עכשיו זה הולך אחרת. עכשיו הם מציקים לנו, מצרים לנו, מכים לבית המקדש, לא עושה כלום, והגלות נמשכת ונמשכת. אז חייהו, כלומר עוררהו, זה רבנו מביא, חייהו פירושו עוררהו. ברוגע שתקצוף על הרשעים, רחם תזכור, אז תרחם עלינו, כשאתה תכעס עליהם, ככה זה אצל הקדוש ברוך הוא, כשהוא מתמלא חמה על הרשעים, אז שוכח את מידת הדין מעם ישראל. והתלו את המן על העץ השרי למרדכי, וחמת המלך שכחה. כשתלו את המן, חמת המלך שכחה. ככה זה עובד. ברגע שהקדוש ברוך הוא נפרע מהרשעים, אז מידת הדין היא שוכחת. אז פה הפסוק הזה, בקרב שנים חייהו, בקרב שנים אומר רבנו, כל התפילה הזו של חבקוק הולך על זה, שבני אדם ישנים את ימיהם, והוא קורא להשם, השם פועלך בקרב שנים חייהו, תעורר את עם ישראל על ידי המעשיות שבקרב שנים. מה זה בקרב שנים? זה המעשיות שנעשות במשך השנים, במשך ההתפתחות של עם ישראל, מאז בריאת העולם, ועד היום, והלאה והלאה. שנעשים כל מיני דברים בעולם, ובתוך המעשיות שנעשות בעולם, אז מלובשים דברי תורה, מלובשים אורות התורה, והקדוש ברוך הוא מעורר את עם ישראל עם המעשיות האלה. לפעמים מלבישים דברי התורה במעשיות של סיפורי מסעד של בקרב שנים. היינו בחינת מעשיות של 70 פנים, שהם 70 שנים. אלה כל המעשיות שנעשו מאברהם אבינו, מנוח, מיציאת מצרים, מהאחים ויוסף, כל הסיפורים שבתורה, הם כולם מעשיות שמלובשים ב-70 פנים לתורה. זה הכל מה-70 הדרגות התחתונות של התורה הקדושה, שלא נוגע עדיין למדרגה העליונה של למעלה מה-70 פנים של הדרת פנים, של סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. כל המעשיות של התורה הם כולם בקרב שנים, הם מהירים בתוך המעשים שנעשים בעולם. היינו, שמעוררים אותו על ידי סיפורי מעשיות שהן בקרב שנים, היינו מעשיות של 70 פנים. אז ככה, באור הזה אפשר לעורר את הישנים. אבל יש שנפל מכל ה-70 פנים. יש אנשים שנפלו לכזאת שינה, שהם נפלו מכל ה-70 פנים לתורה. כי אם אדם נפל מ-30 פנים לתורה, יש עדיין 40 פנים שאפשר להעיר אותו בהם. אבל אם הוא נפל מ-70 פנים, אז כל מה שתלמד איתו, כל מה שתדבר איתו, לא יעזור לו. כי כל הפנים האלה אצלו כבר בשינה, הוא יתפוס, והוא יבין, והוא יחזור לך, וישנן לך, והוא ייתן שיעורים, והוא יהיה גאון גדול בכל ה-70 פנים לתורה, והוא כולו ישן. הוא יהיה ישן לגמרי, כי הוא נפל מכל ה-70 פנים. אפילו שהוא מדבר אותם, אפילו מספר אותם, הוא לא ער להם, הוא נפל מהם. הוא לגמרי לגמרי מנותק מהם. עד שאי אפשר לעורר לו בשום פנים, כי אם על ידי סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות, שכל ה-70 פנים, 70 שנים, מקבלים חיות משם, וזה בחינת עתיק, זה הוראת הדעתיקה, זה עתיק, זה עולם מיליון למעלה למעלה, מכל ה-70 פנים לתורה, שבאורות ששם, כן אפשר לעורר אפילו אדם כזה. איך נמנתי? איך אנחנו מתעורר? לאט לאט. כל השיעור הזה הולך על השאלה שלך. אז בעזרת השם, אני מקווה שיהיה לנו מספיק זמן, כי אני רואה שאני מעריך מאוד בהקדמות רק. לאט לאט, אנחנו רק התחלנו ללמוד. כן, אם יהיו שאלות בסוף השיעור, אז... כולם רוצים להתעורר. כן, יפה, בעזרת השם. אני ישן כותב מכולם פה. כולנו ישנים וצועקים, זה טוב מאוד.
אז זה, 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 זה הלבשת הפנים בסיפורי מעשיות, שחייבים להשתפר בסיפורי מעשיות, אז אפשר להלביש את זה בסיפורי מעשיות פשוטיים, של ה-70 פנים לתורה, שנקרא בקרב שנים, ואפשר לעורר את השינה בסיפורי מעשיות גבוהים יותר מהדרת פנים משנים קדמוניות. וכשעוסק בני אדם, לעורר בני אדם, צריך לשמוע את התלמידים שאינם הגונים, לפה לא ניכנס. בואו נעצור כאן. מי שרוצה לראות את ההמשך, את הקשר בין התעוררות מהשנה לפקידת הקורות, יקרא את זה הלאה, כי זה מורכב וזה לא נוגע למה שאני רוצה היום לדבר פה. זאת אומרת, זה נוגע, אבל לא בגלוי. אז אומר פה רבי נתן בהלכות נדרים, זה בחינת מצוות סיפור יציאת מצרים. אנחנו עכשיו עוסקים ביציאת מצרים, פרשיות, ממש בתוך עומק הפרשיות, וכל הסיפור הזה כולו, זה הסיפור של סיפורי מעשיות של בקרב שנים. כי זה מה שקרה באמת, זה הסיפורים שבאמת היו. וכיוון שהם נעשו פה בעולם, אנחנו כבר דיברנו שמה שנעשה פה בעולם הוא השתלשלות של עולם למעלה מזה ולמעלה מזה ולמעלה מזה עד למעלה למעלה. אז בכל זה יש תורה, וזו התורה שאנחנו לומדים, זה הפרשיות השבוע, זה כל מה שאנחנו לומדים. והמצווה לספר ביציאת מצרים, בחינת כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. כי עיקר הסיפור הוא להזכיר נפלאות השם וחסדיו העצומים, שהוציאנו ממצרים באותות נוראות. אז כל מה שאנחנו מספרים, דבר ראשון, הסיפורים האלה באו להודיע לנו שיש אצל השם דרך כוח אינסופי, יכול לגאול כל אחד מכל מקום. וכבר היום מעשים, ראי, תראו, הוא כבר היינו במצרים, מקום שמעולם לא ברח עבד ממצרים, והוא הוציא אותנו משם, במכות, באותות נוראות, שעל ידי זה אנו מקווים ומחכים שגם אתה יעשה עמנו נפלאות, ויוציאנו מגלות הארוך הזה, כי מצאתך מארץ מצרים, הרי אינו נפלאות. אז כיוון שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כבר הראה פעם אחת שהוא עושה כאלה דברים, אנחנו מחכים, אתה יעשה איתנו דברים כאלה גם כן, יוציא גם אותנו מהגלות שלנו. וכמובן מזה, כי על ידי ריבוי הסיפור מציאת מצרים, שהוא בחינת התגלות התורה, על ידי סיפורי מעשיות של בקרב שנים, אז כיוון שאנחנו, יש לנו את הסיפורים האלה, אנחנו יכולים לעסוק בהם, אנחנו מתעסקים עכשיו בתורה הנמוכה דווקא, בתורה של סיפורי מעשיות של בקרב שנים, על ידי זה יכולים להמשיך עלינו הערה, מבחינת סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. הרי דיברנו עכשיו שגם ה-70 פנים נמשכים מהשנים הקדמוניות, רק שזה מתלבש בהתלבשות אחרת, בהתלבשות של בקרב שנים. אבל על ידי שעוסקים בזה, אפשר לקבל הערה משם, בפנימיות, בתוך ההלבשה, אפשר לקבל הערה מסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. כי מבואר שם בתורה הנ"ל, שאי אפשר לעורר מהשינה, כי אם כשמתעוררים תחילה מעצמו, כי צריך שיהיה טעות הדלתתא. איך בן אדם מתעורר מעצמו? איך הוא יתעורר? הוא ישן. איך בן אדם יתעורר מהשינה? אם הוא ישן מספיק בגשמיות, הוא ישן, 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 מספיק. הוא יתעורר. אבל כאן אין פה מספיק. אין דבר כזה. אדם ישן בעל כורחו. הוא לא רוצה לישון, הוא רוצה להיות ער. רק הוא ישן. ישן, ישן. מה יעורר אותו מהשינה? ועיקר עריכת הגלות הוא רק מחמת זה. שבאמת, איך מעוררים את הבן אדם מהשינה? הרי הוא חייב להתעורר מעצמו. איך מעוררים ישן מהשינה שהוא יתעורר מעצמו? הרי הוא ישן. כי בוודאי הצדיקי אמת שבכל דור היה להם כוח לעוררנו משנתנו ולהוציאנו מהגלות בעוצם כוחם הנפלא. באמת כל הצדיקים בכל הדורות היה להם כוח לעורר אותנו, אך העיקר המניעה היא מצידנו, מחמת שאין לנו מתעוררים כראוי כלל. לפעמים שלנו זה רצון, זה התעוררות קצת, אבל זה לא מספיק, אומר, זה מעט מאוד, שעל ידי זה אי אפשר לצדיקים לעוררנו הם בעצמם. אפילו שידעו את כל הסיפורי מעשיות וידעו את כל ההערה של שנים קדמוניות, זה לא יעזור, כי הם צריכים לחכות שאנחנו נתעורר, ואין לנו התעוררות מספיק. בפנת אם תאירו ותעוררו את האהבה עד שתכפץ. חייבים שהאהבה תתעורר מאליה, לא אי אפשר לעורר אותה. ובעניין זה יש נפלאות גדולות ונוראות, נפלאות ממדעים. זה הסוד, כל הסוד הגדול שרבנו פעל פה בעולם, זה בעניין הזה. איך להביא את הישן להתעורר מעצמו. את האורות האלה של השנים קדמוניות, היה את זה אצל הרבה צדיקים מקודם, וכולם עסקו בזה בצורה זו או אחרת, כמו שראינו בכל ים מעגל. לא קראתי את הסיפור פה, אבל מי שקראת את הסיפור, מובן שהוא פגש בן אדם שעסק בסיפור המעשיות, אומר את זה במפורש. הוא ראה בן אדם שנתח חרוב, ככה מספר את הגמרא. רבנו מסביר מה זה החרוב, חרוב זה בנת זקן, בנת עתיק. היינו שראה אחד שעוסק בסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. חוני המעגל פגש בן אדם שעסק בסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. זה לא רק רבנו ידע את זה, זה ידעו את זה צדיקים קדמונים גם כן, רק שלא גילו את זה, כי לא היה למי לגלות את זה, כולם ישנים. אז עוד חוני עוד מתווכח איתו, חוני המעגל מתווכח איתו, אז הוא הפיל אותו לשינה, אותו בן אדם הפיל אותו לשינה, אבל אתה בעצמך ישן. אז הוא נבהל, אחרי זה שהוא חזר לבית מדרש, הוא לא יכול להיות איתם כבר, הוא כבר נפטר על זה, זה לא מצא, לא אמנו שהוא חוני בכלל, הוא התהפך לבן אדם אחר לגמרי, פרק שיתורי מהשנה, לא הכירו אותו יותר. אז זה כל הבעיה, שהבן אדם לא מתעורר מעצמו, אולי בזה שהוא התווכח איתו, אולי בזה היה התעוררות מעצמו.
הסיפור הזה בעצמו צריך להבין אותו הרבה, את המשל והנמשל. בכל אופן, עיקר עריכת הגלות זה בגלל זה, שצריך להתעורר לבד, והצדיקים לא יכולים לעשות את זה. חוץ מרבנו הקדוש, יש לו את הכוח הזה, כי רבנו סיפר סיפורים מעשיות של שנים קדמוניות. זה הוא אמר, יש לי את זה פה. רבנו אמר, כשהילד הזה נפטר, אז הוא אמר, היות שהסיפורים והשיחות שאנחנו מדברים לא מועיל לכם, התחיל לספר מעשיות. מין דיבור כזה. וזה, את הסודות של רבנו, בקושי מגלים לנו, מעט. אז יש נסטנסייה הראשונה ללמברג ולנאבריץ', כל הנסיעות הראשונות. אז נמצא את זה בעזרת השם. זה פה. נסיעה לנאבריץ' וללמברג. הנה, פה. לא, זה לארץ ישראל. הנה, נאבריץ'. שנת אף קופסה מחבב, זו השנה שהתחיל לספר את הסיפורי המעשיות. היא שנת 4 לישיבתו פה ברסלב, שהיא שנה ערבית להתקרבותי אליו, כי בכניסתו לפה נתקרבתי אליו מיד בסמוך, כנל. אז בקיץ, בשנת תף קופסה מחבב, זה לכם, זה מאוד חשוב לדעת את הפרטים האלה. מי שיכול לזכור את זה, לעתיד לבוא, יהיה לו תענוג גדול מזה. פשוט, כל מה שרב נתן מגלה לנו פה, זה דברים שהם הם, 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 הם יסודות ובסיסים להתבוננות הגדולה הזו שעליה דיברנו. שמי שרוצה להשיג את ההתבוננות הגדולה הזו שיש בתורה, צריך לדעת את הדברים האלה. כי הסיפורי מעשיות, ברגע שהגיע רבנו לעולם, מהרגע הזה השתנה דבר גדול בכל העולם כולו. מהרגע הזה שהתחיל לספר סיפורי מעשיות, עד אז כל המעשיות שנעשו בעולם, כמו שראינו יציאת מצרים, כל המעשיות היו בקרב שנים. משזמן שרבנו הגיע לעולם, ולפחות מהזמן הזה, תף קופסה מחבר, כל המעשיות שנעשים בעולם הן כבר משנים קדמוניות. כל מה שמתרחש עכשיו בעולם זה הכל סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. זה כבר לא מה שהיה מקודם. העולם השתנה לגמרי. מה קרה פה? הוא מסביר את זה בביאור הליקוט, אם תכף נראה. אז בקיץ שנת תף קופסה מחבר, בחודש סיוון נפטר בנו, הילד שלמה אפרים, זיכרונו לברכה. וכבר מבואר במקום אחר מעניין הילד היקר, הקדוש הזה. מה שרבנו זיכרונו לברכה, מה שאמר רבנו ז"ל, שכבר היה מוכן וכו'. רבי נתן לא מספר פה, הוא משמיט את זה, את מה שהיה מוכן, אבל היה מוכן לבוא לגאולה על ידי הילד הזה. הילד הזה הוא נקרא שלמה אפרים, שלמה על שם בן דוד, ואפרים על שם בן יוסף. היה צריך להיות משיח שגדול משני משיחים, היה צריך לגאול את ישראל, זה היה התוכנית. ואם היו כל הצדיקים מתבטלים לרבנו ומשתפים פעולה איתו, אז היה יוצא לפועל, כיוון שחלקו עליו, אז התקלקל הכל, ואז נפטר הילד. ואז, אחר פטירת הילד הנ"ל, כשבאנו אליו אז, התחיל לדבר עמנו מעניין תיקון הנשמות, מעניין בעל השדה, שיש שדה שגדלים בו נשמות, וצריכים בעל השדה לתקנם, וזה שחוגר מותניו להיות בעל השדה, יש עליו איסורים הרבה בלי שיעור, שמיטת הילד זה אחד מהם, אחד הגדולים והכבדים שבהם, כמובן בתורה ובאים לבוא הזה לרות. ומאז דיבר הרבה מעניין תיקון הנשמות, שנוסע לאומן בשביל זה, ואז באותה השנה, התחיל לספר סיפורי מעשיות הנתפסים אתה, ואמר, אתה התחיל לספר מעשיות. עכשיו נתחיל לספר מעשיות. דבר חדש קרה עכשיו. ואז אמר בראש השנה שחרב מיד שהוא ראש השנה תף קופסה מחזיין, התורה פתח רב בשימון בסימן סמך, זו שלמדנו אותה עכשיו, שמדברת בסיפורי מעשיות, שעד איזה מעוררים מהשינה. ואז באותו יום כיפור, כלומר 10 ימים אחרי כן, הייתה השריפה הרחנה לסלן פה ברסלב, שעד כל נדרי, דלה גם על זה. טוב, המשיך, התיקונים המשיכו ככה, כל הדברים האלה. לא ניכנס לזה פה, בביאור הליקוטים הוא אומר, זה ביאור הליקוטי. הוא אומר, זה קראנו קודם בעוד ד' הוא אומר פה כזה דבר, תקשיבו טוב. עוד ה', ידוע שהתורה הזאת מצורפת למעשה הראשונה שבספר מעשיותיו, של המעשה מבת מלך שנאבדה. כמובן בהקדמת סיפורי מעשיות, עיין שם. ושניהם יחדיו, גם הסיפור הזה של מבת מלך שנאבדה וגם תורה סמך, כהקדמה לשאר המעשיות שהתחיל לספר בקיץ, תף קוף סמך ואב, למה הוא התחיל לספר? הוא אומר, בסיבת השינה שנתחדשה אז על השני למלך, שהוא כלליות נפשות ישראל. אז כולם מכירים את הסיפור של הבת מלך שנאבדה, שהיה שם השני למלך, שאנחנו נחפש אותה, והוא מצא אותה במבצר הזה, והוא אמר לו, איך אני אוציא אותך? אמרת, לא יכול להוציא אותך, רק שיבחר לך מקום, תישב שם, תהיה מתגעגע אחרי השנה השלמה, בסוף השנה לא תשאל ולא תאכל, ותבוא להוציא אותי, ובדרך הוא ראה עץ,
והוא אכל מהעץ ונפל לשינה. ואחר כך עוד פעם הוא חזר, נדל עוד שנה, אמר, אתה יכול כבר לאכול, לקש לא תישן. ועוד פעם הוא ראה מעיין של מים, שהיה אדום, ריח של יין, הוא שתה מזה ונרדם, עוד פעם נפל, נרדם. אז השני למלכות זה כלליות נשמות נפשות ישראל, הוא אומר. שהסיפור הזה של הבת מלך שנעבדה, הוא מתחיל, השני למלך זה לא אותו בן אדם. זה מתחלף כל הזמן, זה נשמות ישראל שפועלות מדור לדור, תמיד זה השני למלך, אבל זה בכל דור ודור משנה פרצופים. ועם ישראל מתקדם, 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 מתקדם לקראת התהליך, ואז בשנת תקס"ו, נפלה, הוא אומר, התחדשה שינה על השני למלך. זה מקום שהוא נפל לשינה יותר גדולה מקודם, למה? שנגנז ונאבד מהם פני הנשמה בסתרי תורתו, בגלל שנפטר הילד הזה, שהיה צריך להביא את הגאולה, כיוון שהוא הסתלק, והאור של הגאולה נסתלק, במקום זה נפלו לשינה יותר גדולה מקודם. עם ישראל נפלו לשינה כזו גדולה באותה שנה, אף אחד לא יודע מזה, אף אחד לא הרגיש בזה, כי כולם ישנים. אף אחד לא, באמת, אף אחד לא יודע את זה. אז הרבה אמרת, נתחיל לספר סיפורי מעשיות. אין ברירה. עכשיו צריך להתחיל לספר סיפורי מעשיות, לעורר את עם ישראל מהשינה שאין מי שיוציא אותה מזה. אז זה אומר שנגנז נאבד מפני הנשמה בסתרי תורתו, שהיו ראויים ומוכנים להעיר ולהזריח על פני תבל. ועל זה, לכן שהסתלק הילד הזה, הוכרח להתעלות יותר ברוממות השנים קדמוניות, ולהמשיך מהם לבושים וסמים יקרים, אשר בלי ספק ינצחו ויתגברו להקיצם ולהחיותם ולעוררם גם אתם משנתם הנעל. זה פשוט רבנו היה מוכרח בכל כוחותיו, את כל הכוח שלו להשקיע עכשיו, ללת למעלה, למעלה, מכל השבעים פנים, להדרת פנים, להמשיך שם לבושים חדשים, לאורות העליונים של הסיפורי מסוד משנים קדמוניות, כדי לעורר את ישראל מהשינה שנפל מלאש, הסתלק הילד הזה. הוא אומר פה בסוגריים, והוצאתי כל זה מצירופי דבריו שדיבר אז בעניין זה. כל זה הוא אומר, אני מצאתי, אני, אם לא הוא, לא הייתי מאוד יודע כלום, אבל הוא מצא את זה פה בקטע שקראתי לכם אחרי מוהר"ן, ואנחנו מוצאים את זה מפה. אז כל העניין הזה של הסיפורי מעשיות עכשיו, זה מהלך שהתחדש בעולם, בגלל השינה שהתחדשה בעולם. ועכשיו, זה משהו, בוודאי הצדיקי אמת, היה להם כוח לעורר את ישראל בכל הדורות, אלא שהבעיה שלא התעוררו לקבל את ההתעוררות מהם. ויש בזה, הוא אומר, בעניין זה יש נפלאות גדולות ונוראות, נפלאות ממדעים שעכשיו קצת דיברנו טיפונת מזה, וזה כל עניין הנסיעה לצדיקים. הוא אומר, עכשיו תבינו, כל מה שאנחנו צריכים לנסוע עכשיו לרבנו, מה שנוסעים לאומן, הכל זה בדבר הזה, בשביל האמת. זה כל עניין הנסיעה לצדיקים בשביל האמת, כדי להתקרב להשם יתברך. והכל כפי כוונת הלב באמת, ההתעוררות הכי טובה שאפשר להתעורר עכשיו בשביל לצאת מהשינה, זה לנסוע לצדיק. אבל מה? כדי להתקרב להשם יתברך. והכל כפי כוונת הלב באמת, שזה יהיה באמת בשביל האמת, כי השם דרך יודע האמת מה כוונתו בנסיעתו. אם בשביל ממון וכבוד וניצחון וכיוצא, מה הוא נושא, שלהגידו שהוא היה שלוש פעמים באומן, הוא נושא יותר מכולם לאומן, הוא הכי דבוק באומן, או יש לו איזה עסקים, הוא הרוויח כסף שמה. השם יודע בשביל מה הוא נוסע, אם בשביל האמת להשם יתברך, כזה שתעורר משנתו העצומה, או שהוא נוסע באמת כי הוא מרגיש שהוא ישן, והוא רוצה להתעורר מהשינה, ולשוב להשם יתברך. ומי שמכוון בשביל האמת, זהו בחינת התעוררות הדלתתא. זה התעוררות מעצמו, שאדם נוסע לצדיק, הוא מתעורר מעצמו. ואזי, כשהוא נוסע לצדיק, והכוונה שלו באמת כמו שהשם יעיד עליו, שבאמת הכוונה שלו בשביל זה, אף על פי שההתעוררות בקטנות מאוד, כי כמה הוא מתעורר? מה הוא מתעורר? הוא רק נוסע. הוא עוד לא משתנה, הוא עוד לא מפסיק את הדברים הרעים שלו, ואפילו הוא מפסיק, הוא כבר יודע שעכשיו הוא מפסיק בגלל שהוא נוסע, הוא מתבייש. אז הוא משנה את עצמו קצת, הוא יחזור למה שהוא היה, הוא יודע, הוא נסע פעם, פעמיים, שלוש, הוא כבר מכיר את עצמו. מה אני עושה? לא עושה כלום, זה סתם אני נוסע וחוזר. אף על פי שההתעוררות בקטנות מאוד, וקשה לו להתעורר משנתו על ידי התעוררות קטן כזה, זה ממש לא מספיק בשבילי שזה יחזיק מעמד, אף על פי כן. השם דוח מרחם עליו, ומקרבו לצדיק אמת, לצדיקי אמת כזה, שיש לו כוח לעוררו על ידי סיפורי מעשיות הגבוהים הנעל. אומרים, האדם ייסע לציון, וייסע לזה בכוונה כזו, ואף על פי שהוא מצד עצמו יש לו מעט מאוד, השם ירחם עליו וקרב אותו לצדיק כזה, שיכול לעורר אותו עם הסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. וכמבואר שם מזה, בתורה הנה, הוא אומר, זה מבואר בתוך הליקוטי מוהר"ן, ועל כן לא היה אפשר בשעת יציאת מצרים לעוררם על ידי סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. לכן משה רבנו, כשהוא בא לגאול את ישראל ממצרים, הוא לא נכנס לאורות הגבוהים האלה. כי אז היה קודם מתן תורה. היה חסר את ההתעוררות מלמטה. היה קודם מתן תורה לגמרי, ולא היה התעוררות הדלתתא. עם ישראל לא היה להם במה לאחוז בשביל לנסות להתרומם. כי התעוררות מלמטה זה רק ניסיון להתרומם, הוא לא יכול להתרומם. הוא הרי, אם הוא יתעורר ולא ילבישו לו את הפנים שלו, ולא יעירו לו את השכל שלו, אז הוא ייפול לשנה יותר גדולה מקודם. ככה הוא כותב. אז
אז ההתערות מלמטה לא היה שם, אז רק השם ברך ברחמיו ונפלאותיו סיבב שיהיה להם איזה התערות מעל ידי המצוות שמסר להם, דם פסח ודם מילה. אז הקדוש ברוך הוא נתן להם שתי מצוות כדי שיהיה להם איזושהי אחיזה בהתערות מלמטה, שעל כל פנים הסכימו לקיים את זה. זה לא היה פשוט, דם פסח זה היה מסירות נפש, ודם מילה גם כן לא היה פשוט, זה אנשים מבוגרים. ועדי זה היו יכולים לעוררם ולגואלם, כמו שכתוב, היה רב מתי בן חרש אומר, וכו', כמובן פירוש רש"י, אני מצטער, לא יודע מה זה. אני לא זוכר מה זה. לא יודע אם למדתי את זה בחיים שלי אפילו. כי בעניין ההתערות הדלתתה, הוא נפלאות חסדיו. הדבר הזה, התערות מלמטה, זה דבר פלא. שאיך בן אדם ישן מתעורר? כי באמת הכל מאיתו התברך, באמת הקדוש ברוך הוא מעורר את הבן אדם. ואף על פי כן, לפתור בלא כלום אי אפשר. בכל זה צריך, בכל זה שבן אדם כן יתעורר, נכון שגם את זה השם נותן, אבל בכל זה צריך שאתה מתעורר מעצמו, צריך לתת משהו מעצמו, ובהכרח שיהיה איזו התערות מלמטה. ועל כן אז קודם מתן תורה לא היה מספיק ההתערות שלמטה, כי אם לא רם על ידי הסיפורי מעשיות בקרב שנים. ההתערות הזו לא הייתה מספיקה לקבל הערה מהסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות, רק בהתערות של מקרב שנים, וגם זה הרבה חסד נפלא, גם זה לא במידת הדין, אלא ברחמים גדולים, כי לא היו כדאי להיגאל. אבל עכשיו, שכבר זכינו לקבלת התורה, אחרי שיצאו ממצרים וקיבלו את התורה, וכבר יודעים את כל הסיפורים וכל המעשיות של בקרב שנים, זה כבר משה רבנו סיפר לנו, וכל ישראל, אף אפילו פושעי ישראל, מקיימים כמה מצוות. עכשיו, כל אחד ואחד, כיוון שיש ניתנה תורה, אז לכל אחד יש כמה מצוות. במקום אחר רב נתן מקשה, שרצה כדי שכל לזכות את ישראל, לפחה חרבה להם תורה או מצוות. הוא אומר, מה, זה בדיוק להפך, אתה רוצה לזכות אותם, אתה מצווה אחת. זה מצווה אחת, נעשה אותה ונזכה. לא, אתה מרבה לנו תורה ומצוות, אז אני מצליח פה, אני נכשל פה, אז מה יהיה? הוא אומר, לא, אם היה רק מצווה אחת, אז מי שהיה עושה אותה היה זוכה, אבל מי שלא היה עושה אותה, לא היה נשאר בלי כלום. אז לכן הרבה להם תורה ומצוות, שאפילו שאתה לא עושה את זה ואת זה, ויש לך פה ושם, אפילו פה שישרים, אלי מצוות כרימון, שיש כל כך הרבה מצוות, אז כל אחד יש לו המון מצוות, יש לו נקודות להתעורר, יש לו תורות מלמטה. על כן יש כוח בצדיקים, לעסוק עמנו, לעוררנו בסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. עכשיו מרוב תורה ומצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו והרבה לנו, עכשיו לכל אחד יש המון נקודות שהוא מחובר אל הסיפורי מעשיות של בקרב שנים, שזה בתורה הפשוטה שקיבלנו. וזה מהווה כלי לקבל את האור העליון של סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות, שיוכל להתעורר מהשינה שלו. וזה מבחינת מצוות סיפור יציאת מצרים. לכן קיבלנו את המצווה הזו, להזכיר יציאת מצרים כל יום, לספר הרבה ביציאת מצרים, וכל יום הרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, כי על ידי מצווה הסיפור הזה, אנו ממשיכים עלינו חסדיו המרובים, שנזכה שיעוררנו עתה בסיפורי מעשיות הגבוהים, על ידי שאנחנו עוסקים בסיפורי מעשיות הפשוטים, שהם קרובים אלינו, אנחנו מעוררים את השם יתברך להאיר עלינו את האורות של הסיפורי מעשיות העליונים, כי אנו מספרים ביציאת מצרים, וזוכרים חסדיו שעשה עמנו, והוציאנו ממצרים להתעוררות מעט דמעט, הנה גם אז, לא היה לנו התעוררות מספיק, היה רק התעוררות קטנה, ובכל זאת עשינו ניסים ונפלאות והוצאת אותנו, כן יגדיל חסדו עמנו עתה, שיהיו נחשבים מעט המצוות שאנו מקיימים עתה, להתעוררות מלמטה, אז מה שאני חוטף על הדרך, כיוון שאף על פי שאני עבריין גדול, וכל הדברים האמיתיים החשובים אני לא עושה, אבל בכל זאת, אפילו פה שיש 20 מילים מצוות כרימון, על הדרך אני חוטף כל מיני, שזה יהיה נחשב לי לטעות הדלתתה, בכל זאת אני מניח תפילין, ואני ביום הכיפורים אני לא אוכל, זאת אומרת לחם אני לא אוכל, ועל זה יורנו משנתנו, אז המעט מצוות שאפשר למצוא אצלי, על זה יורנו משנתנו, על זה סיפורי מעשיות, השניים הגבוהים הנה, וזה כל המרבה לספר ביציאת מצרים. לכן צריך להרבות לספר ביציאת מצרים. שירבה לספר עד שיבוא אדם לעורר רחמי השם בר שיער לנו התעוררות מסיפורי מעשיות הגבוהים הנעל. אז העניין לעסוק בזה, לעסוק ביציאת מצרים, לעסוק בכל התורה שהיא בתוך הקרב שנים, שאין לה כוח לעורר אותנו, אז למה צריך לעסוק בו? לעזוב את זה. זה הרי לא מצאים לי, זה אני כבר נפלתי יותר מדי, זה לא בשבילי. אז אני אעסוק רק בסיפורי מעשיות. אומר לא, על ידי שאנחנו עוסקים בתורה, במצוות, במצוות הפשוטות, בפשט פשטי התורה, בסיפורי מעשיות של בקרב שנים, על ידי זה, כמה שנספר יותר, אנחנו מעוררים יותר את הרחמים העליונים, שיעורר עלינו את הסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. להגיע למעלה, אי אפשר לקפוץ לשם. חייבים לעורר את רחמי השם על התעוררות מלמטה. לאן מתעוררים? לפשוט. אנחנו מתעוררים אל הפשוט ומצפים אל הגבוה. שהם הסיפורים העליונים, הסיפורי מעשיות הגבוהים הנעל, הם מלובשים, נעלמים בסיפורי יציאת מצרים, בהלם גדול. באמת זה נמצא שם, רק אי אפשר לגלות את זה, זה מוסתר במעשיות שהיו בעולם. כי באמת הם שורש הכל, באמת הסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות, הם שורש כל התורה. עד שיזכה, אז אדם שיעסוק בתורה, כמה שיזכה יותר, לעסוק בתורה, לעסוק במצוות, ישתדל בזה, יתאמץ בזה, הוא יזכה על ידי זה להרגיש נפלאות השם וחסדיו, ואתה גם אתה, שעוסק לעוררנו משל
שנתנו על ידי סיפורי המעשיות הגבוהים של שנים קדמוניות. באמת הקדוש ברוך הוא מתעסק איתנו עכשיו בסיפורי המעשיות העליונים, רק אדם לא רואה את זה, הוא לא ער לזה, הוא ישן לזה. אבל על ידי שהוא יתעורר לעסוק בסיפורי המעשיות הפשוטים, בסיפורי המעשיות שבקרב שנים, שזה פשוט לקיים את התורה, לקיים את המצוות, ללמוד תורה פשוטה, ללמוד תורה, ללמוד הלכה, ללמוד גמרא, ללמוד חומש, למקרא אחד תרגום, משניות, מה שלא יהיה, מכל הסיפורים הזה שבקרב שנים, על ידי זה, כמה שהוא עוסק בזה יותר, הוא נחשף יותר להערה של סיפורי מעשיות של שנים קודמות שמלובש בתוך זה. אז על ידי זה שהוא עוסק בזה, כמה שהוא מרבה לעסוק בזה, הרי זה משובח. ואיתה בכתבי הרי, הרי זה משובח בחסדים. בחסדים ודאי, מבחינת ורב חסד. רב חסד זה הברושים, זה הסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. כמה שאתה מספר בזה יותר, כמה שאתה נכנס יותר לתוך התורה הפשוטה, כמה שאתה מתאמץ בה יותר, אתה נחשף יותר לחסדים העליונים של רב חסד, שהם סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות, ורב חסד, לזה יש תקווה לכל. אז הוא אומר פה בתוך דבריו רבי נתן, הוא אומר את הסוד הזה שעכשיו אמרתי לכם קודם ככה, בתוך דברי הביאור הליקוטים, שהקדוש ברוך הוא עוסק עכשיו לעורנו, עד שיזכה על ידי זה להרגיש נפלאות השם, חסדי השם, אתה גם אתה שעוסק לעוררנו משנתנו לדי סיפורי מעשיות הגבוהים של שנים קדמוניות. כי באמת עכשיו הקדוש ברוך הוא כל הערה של התורה עכשיו, שמה שמתלבש בעולם זה הכל הערה של סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. זה התיקון שעשה רבנו, שמה זה הספר סיפורי מעשיות שהוא סיפר, הרי בכל התורה נמשכת מהסיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. מה רבנו חידש שהוא סיפר סיפורי מעשיות משנים קדמוניות? הרי זה גם ילביש את זה בתוך סיפור, כי זה לא עובר דרך השבעים פנים, זה ישר ההערה של שבעים פנים, של הסיפורים המעשיות של למעלה מהשבעים פנים, של הסיפורים המעשיות משנים קדמיות, זה ישר מלובש שם, ובאמת צריך לעסוק בזה הרבה, כי שם באמת מלובש האור הזה, בהלבשה הכי קרובה, מה שאפשר להביא לנו, זה מאוד קשה להעיר תור הזה, כמו שאנחנו רואים, זה אורות עליונים, אורות אדירים, שקשה להשיג אותם, רבנו הצליח להלביש את זה בשני פנים, אחד זה הסיפורים המעשיות האלה, ואחד זה המעשיות שנעשים עם האדם. רבנו אומר שכל אחד מאנש, ואיפה הוא אומר את זה? במעלת האנשיו, המקורבים אליו. מעלת האנשים המקורבים אליו. הוא אומר, הוא עובד שיחה קטנטנה כזאת. אמר שיספרו כמה מעשיות מאנשי שלומנו. ככה הוא אומר רבנו. אמר שיספרו כמה מעשיות מאנשי שלומנו. מכל אחד ואחד יהיו כמה מעשיות. איזה מעשיות יהיו? איזה מעשיות של קרב שנים, של שנים קדמוניות? לא כתוב כאן. לא כתוב כאן. אבל זה כבר מרומז פה כבר, שרבנו מדבר מעשיות, על זה המעשיות. יש עוד מקום אחד ששם רבי נתן פותח יותר, בחיי מוהר"ן, הנה פה זה נפתח. ענה ואמר, אנחנו איננו כלל מזה העולם של עכשיו. שום מה שהוא אומר, דיבור של רבנו משונה ביותר. ענה ואמר, אנחנו איננו כלל מזה העולם של עכשיו. יש העולם של עכשיו ויש אנחנו. ואנחנו לא מפה בכלל. מי זה העולם של עכשיו ומי זה אנחנו? מי זה אנחנו? ומי זה, מי, אנחנו איננו מן זה העולם של עכשיו. אז בלכות מתנה, בלכות מתנה, זה לא פה, זה פה. בלכות מתנה, הוא אומר פה רבי נתן, מדבר על זה, הנה כאן. בישר יעקב רגליו ילך ארצה בני קדם. יעקב אבינו מסביר פה רבי נתן, שיעקב אבינו יצא מארץ ישראל לחרן, הוא קלט, הוא הבין שאין ירידה בעולם. הוא הבין שכל הירידות זה רק הקדמה לעליות. כיוון שהוא עולה, אז מתגבר עליו הקליפות. זה תורה למדבר, מי שמכיר, תורה קפה. שרבינו אומר, בזה טועים החסידים הרבה, שיש להם ירידה, הם חושבים שזה ירידה, זה לא ירידה. כיוון שהם עולים, אז יש להם התגברות מחדש. אז הלך, וישא יעקב רגליו, איך ארצה בני קדם, הוא הלך והודיע את הסוד הזה, כך אומר רבי נתן, לגלות את זה לכל המדרגות, לכולם. ואז וילך ארצה בני קדם, שלח להודיע עניין זה לכל החפיסים לשוב לשם יתברך, כדי שיתחזקו בכל פעם, לא יפלו לעולם. כי אדם רואה שהוא רוצה להתקרב לשם, ויש לו ירידה, הוא מתעורר לתשובה, הוא נופל יותר. אז הוא מתייאש, הוא בא ביעקב אומר, שמע, אני יודע לך, זה לא ירידה, בגלל שהתעוררת, לכן הנפילה. זה עלייה, זה לא נפילה. אז הוא הלך להודיע את זה לארצה בני קדם. מי זה בני קדם? וזהו ארצה בני קדם. בני קדם מה? האודים אברה קדברה, זה בעולם התחתון של ה-70 פנים. זה נכון במדרגה הנמוכה של, זה במדיין דווקא, הולך יותר צפון, אפגניסטן, פקיסטן. אבל זה רק בעולם הראשון של הפנים הראשונים של התורה. אבל בעומק עומק הפנימיות, אומר רבי נתן, אינדיה ומדיין זה אותו אותיות. איזה אותיות? אינדיה ומדיין זה אותו אותיות. בני קדם זה מדיין, זה ארץ מדיין. אבל זה נכון, כל אלה שם, הימלאיה, כל אלה ששם.
אז אומר רבי נתן, בני קדם, מה שיעקב אכפת לו, זה לא אכפת לו מההודים ולא מהפקיסטנים, אלא בני קדם הם בנת נפשות הגבוהות בשורשן, שנפלו למה שנפלו. יש נשמות שבשור שלהם הם מאוד מאוד גבוהות, אבל כשהם יורדים לעולם הזה הם נופלים נפילות נורא, נוראות, לבחינת ארציות וגשמיות. כי הם נקראים בני קדם מכמה טעמים, ויש כמה סיבות שהנשמות האלה נקראות בני קדם. הוא מביא 4 או 5 סיבות. הראשונה, כי הם בשורשן נקראים בני אל חי. בשורש העליון, הנשמות האלה הם בנים להשם. בחינת בנים אתם להשם אלוקיכם, וזהו בני קדם. כי השם דרך קדמון, לכל קדם, זה הקדוש ברוך הוא. בני קדם, בנים של הקדוש ברוך הוא. גם התורה נקראת קדם. כי הוראה הייתה קדמה לעולם. התורה נקראת קדם כי קדמה לעולם. כמו שכתוב מראש מקדמי ארץ. היינו שאלו נפשות, הם בחינת בני השם יתברך, בני תורה. מצד השורש שלהם, הם בני השם, הם בני תורה. גם נפשותם בעצמם, לא רק השורש שלהם, גם הנפש בעצמה נקראת קדם. כי נפשות ישראל קדמו לעולם, גם ישראל קדמו לעולם, אז גם הנשמות האלה נקראים קדם. כי ישראל עלו במחשבה תחילה, כי באמת ישראל והוראת הגוד שברוך הוא כול אחד. אז כבר 3 פירושים מצאנו, בני קדם, בני השם, בני קדם, בני תורה, בני קדם, בני... הם בעצמם קדם, הם עצמם קדם. גם, אומר רבי נתן, קדם מרמז, שאלו הנפשות אינם הדורות הללו כלל. רק מבחינת שנים קדמוניות, כאשר הבנתי משיחתו הקדושה, הוא אומר, זה לא כתוב בספרים, לא תמצאו את זה בחיי מוהר"ן, לא בשום מקום. אומר רבי נתן, הבנתי את זה, אני הבנתי את זה מתוך השיחה של רבנו, שהנפשות האלה הם לא מהדורות האלה כלל. שוב, יש דורות האלה, ויש הנשמות נפשות האלה. זה, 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 זה שתי מדרגות בישראל, יש עם ישראל, הדורות הללו, ויש נשמות שנשתלו בדורות האלה, שהם לא מהדורות האלה כלל, רק ואיפה הם משנים קדמוניות. כאשר הבנתי משיחתו הקדושה, אנו שאלו נפשות יקרות וגבוהות בשורשן מאוד, אך נפלו לארציות וגשמיות. אבל כמה שהם גבוהים בשורש, הם נפלו לארציות וגשמיות וצריכים להשיבם לשורשם. וגם בשביל זה נקראים בני קדם, סיבה 5, השיבנו השם אליך ונשוב אחד ישמנו כקדם, כי תשובה קדמה לעולם, כי צריכים לחזור בתשובה. הנשמות האלה צריכים לחזור בתשובה. אז בתירוץ הרביעי הוא אומר, למה נקראים בני קדם? כי החיות שלהם הם שנים קדמוניות. עכשיו כל החיות של אותם הנשמות הם לא מהדורות האלה כלל. אז יש פה שתי הנהגות, יש הנהגה שהנהגה הפשוטה שלו בקרב שנים, יש הנהגה הפנימית העליונה יותר של שנים קדמות, שזה מה שרבנו עכשיו גילה בעולם, שכל, הוא אמר שכל אחד יהיה נעשה מנוסי מעשיות, איזה מעשיות? כל אחד לפי מי שהוא, הנשמות של בקרב שנים, יהיה להם באמת סיפורי מעשיות של בקרב שנים, אבל הנשמות של שנים קדמוניות, החיים שלהם בעצמם, זה סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות, ועכשיו איך אני אתעורר לזה, הרי עובר עליי מה שעובר עליי, אני ישן לגמרי, אני לא יודע מה קורה לי, אני לא יודע מה עובר עליי, עליות, ירידות, נפילות, דברים כאלה נוראים, וגם התעוררויות נפלאות, ותורה נוראה, וכל זה עובר עליי מעורבה, אבל לא מבין כלום, תמשוך את עצמך אל התורה. הפשוטה, אלא בקרב שנים, כי זה ההתעוררות למטה, זה ההתעוררות שלך. אתה לא יכול להתעורר אלא של הסיפורי מעשיות שאני קודם, חוץ מהסיפורי מעשיות, שזה צריך ללמוד כל יום, בגלל זה, כי צריכים לקבל את האור משם, אבל זה לא מספיק. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, להפך, הקדוש ברוך הוא הרבה לנו את התורה הפשוטה של 70 פנים, כדי שנעסוק בה, ונתאמץ בה, ובכל הכוחות, זה התעוררות השינה, ועל ידי זה יוכל להעיר לנו את ההערה הפנימית של סיפורי משות שנים קדמיות, שממילא מעיר עלינו, רק לא נתפס אצלנו, זה יתפס אצלנו ויעיר אותנו מהשינה. כי עיקר הסיפור ביציאת מצרים, ומכל הניסים הנפלאות, שהשם ברוך הוא עושה עמנו בכל דור ודור, ובכל שנה ושנה, ובכל אדם ואדם, בכלל ובפרט, שהוא מצווה גדולה, כל הניסים, זה מצווה גדולה לספר את זה, כל אחד אסור לספר את הניסים שנעשו איתו, ממש, זה דבר, זה מתמלא גאווה, וזה מקלקל את הכל, אבל בכל זאת, זה לאשתו, לאוהביו, כדאי לספר, אפילו דברים כאלה, כמו שאתם הוסיכו בכל נפלאותם, אז כל הסיפורים האלה, גם מה שנעשה השם דרך עשה עם עם ישראל בכל דור ודור, וגם מה שנעשה עם כל אחד ואחד, הכל בשביל להתעורר על ידי זה לשוב להשם יתברך. אני לא מספר את זה להראות איזה יופי אני, שהשם עשה לי נס, זה בא לעורר אותנו להשם, אותי ואת מי ששומע את הסיפורים האלה, עד שאנו רואים ריבוי חסדיו ונפלאותיו, שהוא מסבב עמנו לטובתנו כדי לזכותנו לחיים נצחיים, להכיר אותו יתברך. ועל כן ראוי לנו להתעורר באמת, להתקרב אליו יתברך. אז כל הסיפורים, כל העסק בתורה הוא בשביל להתעורר, בשביל להתקרב אל השם, שאולי הסיפור הזה, אולי הדיבור הזה, אולי זה יעיר לי ללב, שדי, מספיק, אפשר לחזור בתשובה, לעזוב את הכל, באמת, לוותר על הכל. כמה זמן אני מחזיק את הטיפשות שלי, את הרשעות שלי, כמה זמן אני אוחז בזה ככה, לא מוכן לוותר, די, תתעורר מהשינה, זרוק את זה. ועל כן צריכים להרבות לספר בהם, את כל המרבה לספר בציאת מצרים, הרי זה משובח, עד שנזכה לעורר ריבוי רחמה וחסדיו על ידי זה, עד שיעורר אותנו בשלמות לסיפורי מעשיות הגבוהים הנ"ל, שהם מבחינת רב חסד, השם יזכנו במהרה בימינו, אמן. זה הגבוה. עם טיעון. יש עוד שאלות? כן, אתה אמרת שאתה נזרוק את הרשעות, אם הרשעות אוהבת אותך,
שקר וחזב. מה? אני מחזיק אותה. אה, כן? הבא לבית. אני מחזיק את הרשות. בדיוק, למדתי מהרבי מלובביץ' השבת, שבת שעברה גם, היה בעליו אחד ואומר, אני נקלעתי למצב כזה. אני אומר לו, איזה נקלעת? אתה הכנעת עצמך למצב, אתה יכול לצאת ממנו. אין דבר כזה נקלעתי, יהודי, אין אצלו דבר כזה. זה מהרבי מלובביץ'. היה סיפור עם... כולם יודעים את זה. היה סיפור עם רבי נתן, לא יודע, מה שאמר לו, כלב הרויס, מה... זה שכיבדו אותו. נתנו לו כבוד של רבי. כן. אז הוא צעק, כלב הרויס. צא החוצה, זה להרגשה הזו שאימה לבוא על דעתו, שכאילו הוא נהיה משהו, אחרי שהוא נסע לקרוא משהו, תעוף מפה, גירש אותו. ככה זה אצלנו, רק רבנו זה הרבי שלנו. זה היה ויהיה, זה אצלנו רק רבי אחד, וזה לא משתנה, אף אחד לא יתפוס את מקומו לעולם. רק יש אנשים שמספרים לנו ממנו, זה כן. זה יש, אבל רבי במקומו אין. אין.